שלום שלום, וברוכים הבאים לתוכנית נוספת של בריאות 10. תוכנית נוספת בה אני ממלא את מקומה של המנחה המתאוששת שלנו, אפרת. אז מה יש לנו היום בתוכנית? במרכז התוכנית נשמע ונברר לעצמנו מהו OCD. למישהו חסר סבלנות זוהי הפרעה נפשית המסווגת כהפרעת חרדה שהיא מתאפיינת במחשבות טורדניות ובביצוע פעולות שחוזרות על עצמן שוב ושוב. ככה. נדבר גם על סקביאס, זיהום בעור שלמרות האסוציאציה שלה לחיי הצבא פוגעת באוכלוסייה רחבה הרבה יותר, גם בתינוקות. עוד מעט נשמע על האבחון וגם על הטיפול. נשמע גם על שיטת ספלטר, שיטה טיפולית המבטיחה לקחת אתכם, את כולנו, למסע שבסופו פשוט תרגישו טוב יותר. לא לעולם שכולו טוב. וגם דוקטור אלי מזרחי, הגריאטר של התוכנית, הפעם על הסכנות האפשריות בנטילת מספר תרופות במקביל, בעיקר בגיל השלישי. אז בואו נתחיל לדבר בריאות. ושלום לאורחים הראשונים שלי, ערן אדלוביץ', שלום ערן, ודוקטור אילן רבינוביץ'. עכשיו כמה דברים כדי להציג אותך. הידעתם? לא, לי זה היה חדש. 1 מתוך 10 אנשים סובל מבעיית מיקוד בראייה. בעיה שגורמת לקושי בקריאה ובלמידה, ולמרבה ההפתעה יש קושי מסוים לרופאים הרגילים לאבחן אותה. כדי לשמוע על הבעיה ועל הדרך להתמודד איתה, שוב נאמר שלום לערן אדלוביץ', אופטומטריסט ומומחה לבעיות של מיקוד ראייה. שוב בוקר טוב לך. אהלן איתן. בוא תסביר לנו, למי שלא יודע, כמוני למשל, מה זה מיקוד הראייה, במה זה מתאפיין, או הבעיות במיקוד הראייה? מיקוד ראייה נובע מכך ששתי העיניים שלנו ממוקדות לאותה נקודה. אם זה למרחק או אם זה לקריאה, אם זה חומר שכתוב כמובן. כאשר עין ימין ועין שמאל צריכות להיות ממוקדות לאותה נקודה לאורך זמן, בדיוק ובעוצמה שווה ביניהם, זה מיקוד ראייה תקין. אוקיי. כאשר הוא מופר מכל סיבה שהיא, או שעין אחת קצת חזקה יותר מהשנייה, או שהעיניים עצמם מתבלבלות לאורך זמן מסוים, אחרי מספר שניות, נוצרת בעיית מיקוד ראייה. כלומר, הבעיה היא בעיה בעיניים או בעיה בתפיסה שלנו? אז אנחנו נחלק, בוא ניקח צעד אחורה ונחלק את בעיית מיקוד הראייה לשני אופנים עיקריים. האופן הראשוני זה הבעיה המוטורית, שזה שרירי העיניים, שאפשר לראות את זה, מה שקרוי בזילה גלויה, או בזילה סמויה. זה קשור למוטוריקה, לעיניים. כלומר, גלגלי העיניים מוחזקים על ידי מספר שרירים? 6 שרירים לכל עין, וכאשר צריכים להיות מתואמים, מסתכלים ימינה או שמאלה, וכאשר קוראים בהתכנסות, הבעיה הקשה ביותר. כלומר, כאשר השרירים צריכים למקד את העין לאזור צר שנמצא קרוב, לפעמים יכולה להיות בעיה. נכון מאוד. שהיא בעיה מוטורית, בעיה של השריר עצמו. נכון. זה באופן הראשוני של המוטוריקה. הבעיה המשנית שיכולה להיווצר, כאשר המוטוריקה תקינה, זה תהליך עיבוד האינפורמציה במוח. זאת אומרת, העיניים והשרירים תקינים, והתהליך עיבוד האינפורמציה במוח לוקה בחסר. אני כאן רוצה להגדיר, האם מדובר אם כך בבעיית מיקוד ראייה שאיננה בגלל מוטוריקה, באיזה פגם מוחי שלנו? קשה לתאר את זה ולדייק או לומר בעיה מוחית. אוקיי? אבל משהו בתפיסת הראייה המרחבית שלנו לא מושלם. שזה דבר שנרכש דרך אגב, וניתן לטיפול ולאמן אותו. למי שצופה בנו עכשיו, איך אנחנו יכולים לעלות על הסימנים, מעבר לבעיה שרואים כמו פזילה גלויה, איך אנחנו יכולים לעלות על זה ש10% מהאוכלוסייה, אתה אומר, יש להם בעיה של מיקוד ראייה? מה הם הסימנים הדקים, הקלים? אז אנחנו נחלק גם כאן את התשובה, את הצד של ההורים בבית שרואים את הילדים, או את הצד של המורים שניגע מיד. הצד של ההורים, אז רואים שהילד פשוט מתקשה, מתקרב מאוד לדף, הוא עוצם עין אחת, הוא משפשף. ההוויות והסטיית מבט שלו לא נורמלית. זה דבר שיכול מיד להצביע. אצל ההורים בבית. אצל ההורים בבית. מאידך, אצל המורים, רואים שהילד לוקח לו זמן להעתיק מהלוח. ובשנים הראשונות, שזה בין כיתה א' לד', אמור להיות שיפור ניכר במיומנות של העתקה מהלוח ובקריאה. ואם לא רואים את השיפור הזה, זאת אומרת שפה צריכה להידלק איזושהי נורה שקשורה לבעיית מיקוד ראייה. אוקיי. ואז רואים שהילד לא מעתיק כמו שצריך, כתב היד שלו לא קריא ולא תקין, אין שיפור, הוא קורא אות-אות, הוא קורא עברות, הוא לא זוכר מה הוא קרא, הוא חוזר על אותו משפט 3-4 פעמים, הוא מדלג על שורה, סיכול אותיות, כל הדברים שקשורים שלכאורה אנחנו משייכים אותם לבעיית למידה, יש לה את ההתחלה בנושא הראייה, כי העיניים זה המקור.
כלומר, לא צריך כל דבר כזה להגיד, יש בעיית למידה, בואו נלך... קודם כל, בואו קודם נתחיל כל מהבעיה, לשלול. קודם נכון. כל לשלול בעיה של מיקוד ראייה, שהיא יחסית כי קלה. האינפורמציה דבר ראשון מעניין. הילד עצמו מתלונן על משהו, אומר, אני רואה כפול, אני רואה משולש. אז זה פסגה מאוד גבוהה לילד שיבוא ויגיד להורה או למורה, תשמע, אני רואה כפול. אני מתקשה בהבנה. כן, האותיות קופצות ושתות לי, אמא, את לא מבינה את זה? לא עושה, אני לא רוצה לקרוא. זה קשה. קשה לתאר את זה במילים. גם לאנשים מבוגרים שאני נתקל, דרך אגב, בבעיה זהה. זאת אומרת, זה לא מאופיין רק לילדים. לא, לחלוטין לא. עד איזה גיל? מה הגיל הכי מבוגר? בגיל 50, 60, 70? בכל גיל יכול להיות בעיית מיקוד ראייה. אני קורא 5 דקות ואני נרדם. טוב, זה בגלל שזה משעמם. לא אתה בטח לא קורא דברים מעניינים. לא בהכרח. הבנתי, אוקיי. אבל גם סיטואציה כזאת. איך אתה, כשמגיע הורה לילד כזה, בוא נשאר בקבוצת הגיל הפדיאטרית, ואומר, אני רוצה, הוא הולך קודם כל לרופא. מה אומר לו הרופא? בדרך כלל. עושה בדיקת עיניים ואומר, הכל בסדר. נכון, כי בבדיקת ראייה בודקים חדות ראייה. אם הוא רואה תקין, מה שנקרא 6-6, ואין גזילה חד משמעית. ואין גזילה, אז הכל תקין מבחינת המערכת הראייה. היא רואה תקין, אחד. אבל בבדיקה שאנחנו מבצעים, הבדיקה אורכת כשעה. רק על ידי זמן ממושך אפשר לאמוד ולראות עד כמה מערכת המיקוד הראייה היא קשה ועין אחת בורחת. בוא נדבר על הבדיקה שאתם עושים. אז חלק מהאבחון, אז יש כאן כמה דוגמאות שהבאנו, לראות איך מערכת הראייה בפן השני שדיברנו עליו לפני כן, בתפיסת הראייה המרחבית, באה לידי ביטוי. זאת אומרת, ילד שרואה תקין... אתה למעשה בודק את כל המערכת שלוקחת... מההתחלה. מהראייה... בואו נראה מה אנחנו רואים כאן. וכאן אנחנו יכולים לראות בדוגמה האמצעית שהיא בולטת, שמערכת תפיסת הראייה של אותו ילד שנדרש להעתיק את הדוגמה בציור העליון לחלק התחתון, זה ככה המוח מקבל את התמונה. זאת אומרת, זה הרבה מעוות. כן, לחלוטין פה. יש פה איזשהו אובייקט. יכול להיות שהוא ראה את המסגרת השחורה מסביב, כמסגרת הגדולה כאן, והמגן דוד הוא בכלל, זה אחת הסיבות שמגן דוד קשה לצייר, וזה דרך אגב ילד בן 10. הבנתי. שכבר בהחלט נדרש. זה מה שאנחנו קוראים פתוגנומוני, מי שמצייר ככה, יש לו בעיה של מיקוד ראייה? נכון, בתפיסה המרחבית כבר. אוקיי. זאת אומרת, הוא רואה תקין. כאן דוגמה נוספת במרכז. זה לא רע, משמאל ומימין זה לא רע, רק במרכז. נכון, המרכזי, בדיוק. אוקיי. בעצם יש כאן את 6 העיגולים שנמצאים בחלק העליון, נמצאים גם בחלק התחתון. אותו מספר, רק הסידור שלהם הוא שונה. זה התפיסה המרחבית. הבנתי. עכשיו, האם יש איזושהי מערכת שעושה סקורינג, מיקוד ראייה חמור, חוסר מיקוד ראייה בינוני? בוודאי, גם המיקוד ראייה יש לו ערך שמתקשר לגיל, גם לנושא הזה. זאת אומרת, לכל גיל יש את הרמה הנדרשת לו. אי אפשר לצפות מילד בכיתה א' שיהיה לו רמה הנדרשת של מיקוד ראייה, כמו ילד בכיתה ד'. בנוסף לכך, ילד בכיתה א' קורא בספרים גודל של אות 4 מילימטרים. ילד בכיתה ג' זה 2 מילימטרים. אתה יודע את הגודל אות בעיתון? 2 מילימטרים. 2 מילימטרים? בעיתון. לא פלא שאני לא קורא עיתונים. אז ילד בכיתה ג' ואנשים כמונו צריכים לראות באותה מיומנות את הקריאה. זה יכולת קשה מאוד מבחינת הראייה שלנו להגיע לנושא. מצאנו את הבעיה של מיקוד ראייה. מה עושים כדי לפתור את זה? זה תרגילים? כן, לעשות שכיבות צמיחה עם הגלגלי העיניים? איך מטפלים בזה? אז יש תרפיה, ממש בעזרת תרגילים ואימונים לשרירים, למערכת הראייה, לאמן אותה, לראות נכון, לקבל פרספקטיבה נכונה של האינפורמציה. אבל כאן אתה מדבר רק על החלק המוטורי, רק אימון מוטורי. גם לחלק התפיסתי יש את האימון שלו, אוקיי. שאפשר ממש לאמן וללמד אותו לפתוח את השדה ראייה המרחבי. אפשר לאמן לפתור את הראייה הפריפרית? כן, כן, זה ממש להושיב או להוביל את הילד ולבקש ממנו לדלות מידע או אינפורמציה רחבה כמה שניתן. וזה אימונים בכיתה או באחד על אחד? זה אימונים בדרך כלל אחד על אחד בקליניקה, שמתבצעים אחת לשבוע, מפגש ושיעורי בית כמובן, זה צד אחד. כמה זמן צריך להימשך עד שרואים איזושהי מגמה של שיפור? תוך 2-3 אתה רואה מיד שיפור. ברגע שהעבודה אינטנסיבית... וזה נמשך לכל החיים? כן, זה נרכש. וברגע שהוא רוכש את זה אפשר להפסיק. זהו, הוא ממשיך והוא חי עם זה. ומה עם אנשים מבוגרים? לוקח להם קצת יותר זמן? אז אוקיי, אז כמובן שסוג הטיפול קשור גם לסוג הפציינט. אני מתאים את סוג הטיפול לפציינט. אם פציינט צריך פתרון מיידי מחר, לעתים הפתרון יהיה בעזרת משקפיים, כי אין זמן לחכות 2-3. כן. אצל ילדים בעיקר הרצון ולהגיע הוא להקנות ושהילד ירכש בדיוק את הניסיון הזה בבחינת הראייה. יש מקרים של כישלון טיפולי, הילד נשאר בדיוק עם בעיה של מיקוד ראייה? עוד לא נתקלתי או לא נתקלת בדבר כזה? לא. שמע, אני למדתי היום דברים חדשים על בעיות ראייה מעבר למשקפיים, מהם אני סובל כבר הרבה מאוד שנים, ותודה רבה לך שהחכמת אותנו. נתראה כאן עוד בהזדמנויות. כן.